את סוף ההילוך, אבל הוא נתן פה חסימה נהדרת, וולי דחף פה את ג'ון החוצה, וולי גם יצא בחמש שבועות. כן, האיש שבעצם שהוא מאחורי הלחץ הזה של מכבי תל אביב, עם הרוח, עם ההתלהבות, עם המאמץ, גובר עכשיו את המשחק בחמש עבירות, הוא השני במכבי תל אביב, ורגס כבר יושב על הספסל בחמש. אפילו הספסל העשיר של מכבי מצטמצם והולך. תראי, עוד פעם, המשחק הזה לא גמור, אבל אם במקרה שהפועל תל אביב תנצח, מכבי עשה לעצמה עבודה טובה מאוד לקראת הסוף, שהם הגיעו לזה שהמשחק צמוד. האפקט הפסיכולוגי בסוף של דבר יכול מאוד להועיל למכבי תל אביב בהמשך. ג'ונתן דלזר לא מפסיק לצלוף מהעונשין. 10 מ-10. 82-75, והנה ההחטאה של דלזל, הראשונה שלו מן הקו הערב. אי אפשר לקלוע לנצח. דורון ג'אמצ'י עכשיו, דקה 19 לסיומו של המשחק הזה. ג'אמצ'י יורה ל-3. והכדור החוזר של הפועל תל אביב, אמי נאווי, מיטשל דורש עבירה ולא מקבל אותה. טרבי שוט, עובר את האמצע, ג'ונתן דלזל, עכשיו שטיינאוור. השעון רץ וזה נהדר למכבי, הפועל כמובן, והכדור הזה של מכבי תל אביב. 82-75. המון עיבודי כדור במשחק הזה, כמו שאתם רואים עכשיו על המסך, ירדנו מתחת לגבול לדקה. דורון ג'אמצ'י מאבד את הכדור הזה, אבל אלפלד שומר עליו. עכשיו ג'אמצ'י דורך על הקו. אם זה סל זה 2, זה 2. הוא דרך על הקו. 82-77, 5 נקודות יתרון למכבי תל אביב. יש עבירה, כמובן, מוכרחים לעצור את השעון. דורון ג'אמצ'י מבצע את העבירה הרביעית שלו במשחק. מכבי כנראה פשוט בחרו בזה שהם יעשו פאולים כמה שיותר מהר, אבל לא משנה על מי. אנחנו נראה אם זה ישתלם להם בסוף של דבר. אבל בכל אופן, יש פה המון המון חומר למחשבה לקראת המשחק הבא, מה יעשו המאמנים, איזה תוכניות יהיו להם. הכירו, למדו להכיר את שבירת הלחץ. יש פה כל כך הרבה שינויים בסדרה הזאת, סדרה מעניינת מאוד, כיף לראות את זה. בלי שום ספק, סדרת הגמר הטובה ביותר בתולדות הכדורסל הישראלי, מבחינת העניין, שתי הקבוצות נותנות כל כך הרבה, באמת כל כך הרבה, והקהל מקבל את הסדרה הזאת באהבה. ג'ונתן דלזל, האיש שצריך שוב ג'ונתן דלזל לעמוד על הקו. מבחינה הזאת זה הישג להפועל שמצליחה להביא את הכדור לג'ונתן דלזל כל פעם, כי הוא בהחלט חם מהקו. הנה, 11-12, 14 נקודות, רק סל שדה אחד לג'ונתן דלזל. כן, סל 3-1, כן. מהשדה הוא בסך הכל ב-13%, אבל התרומה שלו הייתה גדולה במשחק הזה, גם בשמירה, גם בקליעות מעונשין וגם במשחק הקבוצתי. 84-77, הפועל תל אביב. כדור חוזר של מכבי תל אביב, יש עבירה על מייק מיטשל של פרבי שורט. 32 שניות נשארו לסיום המשחק הזה, מייק מיטשל ילך אל הקו. מוטי דניאל שם בצד, מאוד מתוסכל. תראו אותו נשען שם, בואו נראה מה קרה. ריבאונד התקפה פה, תומר לא מצליח להשתלט על זה. מייק מיטשל כן, יש פה פאול על פרבי שורט. המהלך של אורן הוא זה היה איזושהי דחיפה על מוטי דניאל, והוא על זה כועס. 32 שניות, 84-77. זה 7 נקודות יתרון לזכותה של הפועל תל אביב. ומייק מיטשל יהיה על הקו. מיטשל בערב חלש מאוד שלו, חלש מאוד. מעניין איך שני השחקנים האלה, מיטשל ושורט, מחליפים ביניהם את מעמד השחקן הרע. מיטשל עם 8 נקודות ב-30% במשחק הזה. 2-3 מן הקו, 84-78. הכדור הזה נשמר להפועל תל אביב, אנפלד מבצע את העבירה על שטיינאוור. בסך הכל 2 שניות ירדו, או 3 שניות ירדו מן השעון. עבירה שלישית של נדב, מספיק מוקדם, זה טוב, מבחינת מכבי תל אביב. כן, פה בהילוך חוזה, הטרקל עושה מהלך חכם, נותן טאפ לתומר שטיינאוור, ונדב נאלץ לעשות עליו עבירה מיידית. תומר שטיינאוור עכשיו על הקו עם 15 נקודות עד עכשיו, תומר. 10 כדורים חוזרים, וסל אחד שידברו עליו הרבה, הרבה, הרבה. תומר שטיינאוור, 29 שניות לסיום, 84-78. חילוף חוזר של מייק מיטשל,
ודורון ג'אמצ'י ימהר לקחת את הזריקה הזאת. עושה את הנקודות, 84-80, עוד 20 שניות, וזהו פרווי שורט. יריץ את השעון עכשיו. רמי נאווי, יופי לתרדקיל. איזה פעל גדול של דיוויד תרדקיל. 86-80. דמי חוטף כדור גם. יפה לראות אותו מתפקד כל כך יפה ברגעי לחץ. 10 שניות לסיום, רמי נאווי חוגג כבר את הניצחון. הקהל באדום כבר יורש שלג אדום אל המגרש. הנה עכשיו, 9 שניות לסיום. הוא המקרה, מקבי אכל אותה. קוראים האנשים באדום מן היציע. 86-80, וכמו שזה נראה, אנחנו הולכים למשחק מספר 5. כן, הנה זה נגמר, 86-82. אם כן, לא יכול להיות יותר מעניין מזה בכדורסל. האליפות תיגמר במשחק חמישי ומכריע. שוויון 2, משחק חמישי ביד אליהו. עכשיו תהיה כאן חגיגה באדום, מאוחר מאוחר כבר, ואני צריך להזיר את השידור. פרישמן גיבור המשחק שלנו עם 24 נקודות ו75%. גם פרסקין ושטיינר עשו עבודה אדירה, גלזל מן הקו, וכשהפרקט הזה מתמלא באדום, אני אומר תודה לדייוויד בלאט, אני אורי לוי, מחזיר את השידור חזרה לירושלים. משחק הכדורסל משודר. אני חייב לשמוע ממך את נקודת המפתח במשחק. הייתה לך איזו חסימה מיוחדת, איזה מהלך שלך במשחק, שלדעתך עזר בהכרעת הניצחון? הייתה חסימה בסוף, שמוטי חטף את הכדור, שאני חושב שזה עזר. זה אולי לא משהו, הדבר היחידי שהביא לניצחון. היה סל מעולם אחר, ואני שמח שזה קורה לי, ושיהיה ביום שלישי אותו דבר. סל מעולם אחר, טוב. אני צריך לראות בטלוויזיה, אני לא זוכר כל כך. אמרו שזה היה סל יפה. אני חושב שזה מה שעבדתי כל השנה, לשכנע את הסכנים שהם יכולים לנצח, צריכים להאמין בניצחון, ולא לעלות על המגרש כי מפסידים, אלא לעלות כי מנצחים. אני חושב שאולי אנחנו לא הצלחנו ב-100%, אבל אנחנו בדרך. רלף קליין והחניכים שלו באדום, והסדרה המרתקת תיגמר ביום שלישי הבא ביד אליהו. תואר אחד כבר הוכרע אתמול, יש אלופה באיטליה, וזו... לסדר. שירזי עם הכדור.